שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב ובאתר שלנו. טוב, זה שמנו. שלום לך, אוהד טל. רגע לא זכרתי את שמך, זה היום בנורא, אבל בסדר. קורה. שלום, קורה. שלום. אתה יור בני עקיבא העולמי, נכון? מזכ"ל. מזכ"ל. מזכ"ל בני עקיבא העולמי. זה קצת מפחיד, מזכ"ל, זה מזכיר לי מדינות אחרות, אבל חיזבאללה, כאלה, כן. ורוסיה ועוד כמה דברים נכון. כאלה. תגיד לי, בני עקיבא סיימו את תפקידם, מה תפקידם היום בעולם? וואו. היום אני חושב שהתפקיד של בני עקיבא הוא חשוב פי כמה וכמה מאשר היה בעבר. למה? תשמע, אני מסתובב היום בעולם לא מעט. אני חושב שאם פעם היינו מסתובבים בקהילות והיינו מוצאים קהילות יהודיות, ציוניות, דתיות, חזקות, משגשגות, עשירות, עם בתי ספר ותנועות נוער ומפעלים ובתי כנסת, היום גם במקומות שבעבר היו חזקים מאוד, אנחנו רואים שהקהילות נאבקות על קיומן. על קיומן. מצוין. ובני עקיבא מה? ובני עקיבא בהקשר הזה יכולה להיות חלק מהבשורה, חלק מהפתרון של איך אנחנו מייצרים המשכיות, איך אנחנו מייצרים דור עתידי שלוקח אחריות ומייצר המשכיות לקהילה. טוב, אני רוצה קצת להיכנס לך לעם היהודי בעולם, נקרא לזה. יש גם ציר אחד של התרחקות גדלה והולכת ממדינת ישראל בקרב הדור הצעיר והביניים, נאמר גילי 40 ומטה, צעירים, המצב כנראה הוא קטסטרופלי. ודבר שני, האם בעצם לא נוצרו כאן שני, נוצרים והולכים כאן שני עמים, העם היהודי הישראלי והעם היהודי בגולה, בפזורה, מה שזה לא יהיה. אז אני אומר לך, המשפט הזה, מצטטים אותו היום המון אנשים, שיש התרחקות בין יהדות... אני שייך להמון. מצוין. בין מדינת ישראל לבין יהדות התפוצות. עכשיו, בוודאי שיש בדבר הזה מידה של אמת. אני חושב שרק היום משתמשים בטיעון הזה הרבה כדי לתאר את המתח בין העולם הפרוגרסיבי לבין מדינת ישראל, שהוא היה נמצאת היום במקום שמרני יותר. ומנסים לקחת את זה לתוך המאבק הזה. רגע, אתה רוצה להגיד לי שזה לא קורה? שאני אספר לך על דמוגרפים יהודים החשובים ביותר בעולם. בוודאי שהתהליך הזה קורה. אבל אני חושב שאנחנו לא יכולים לשפוט את הסוגיה הזאת רק בעיניים של הקונפליקט הפרוגרסיבי-שמרני בין יהדות ארצות הברית לבין מדינת ישראל. אל תקרא לזה פרוסט, את ההתנגשות בין הפרוגרסיבים לשמרנים, לקונסרבטיבים, ותקרא לזה במילה אחרת לגמרי. היווצרות שתי אומות חדשות, לא, מתפלגות והולכות. אז א', כמובן שהסכנה הזאת היא קיימת, אבל היא קיימת בעיניים מסיבות אחרות לגמרי. מיין. היום, אם אתה יהודי שחי בחוץ לארץ, בסדר, יש 8.5 מיליון יהודים שחיים היום מחוץ למדינת ישראל. אלה נתונים, זאת אומרת, רוב העם היהודי לא נמצא איתנו כאן עדיין, במסיבה הגדולה משתנה, הזו. אתה יודע נכון. שזה הולך ומשתנה. זה הולך כן. ומשתנה לא מסיבות בגלל טובות, הריבוע, לא בגלל עלייה. בגלל הריבוי ההתפסדות שם. בדיוק. ובכן. יפה. והיום, אם אתה יהודי ממוצע שחי בקהילה יהודית בחוץ לארץ, בגדול יש לך שתי אופציות. אם אתה רוצה לשמור על זהותך היהודית, בגדול, תתחרד. אם אתה לא רוצה לשמור על זהות חדית וזה פחות דחוף לך, אתה בגדול הולך לאיבוד, בין אם זה התבוללות או התנתקות מן הקהילה או ללכת לכיוונים אחרים. אלו בגדול האופציות. אם אנחנו לא נייצר אופציה אחרת, שלישית, שאומרת אתה יכול לשמור גם על זהותך היהודית, גם על זהותך הדתית, אבל גם להיות מחובר לדבר הזה שנקרא מדינת ישראל, ולהציע זהות כזו, אם אנחנו לא נייצר את זה, אז אנחנו באמת חוטאים למטרתנו. טוב, זה חידוש. אתה בא ואתה אומר, אני רוצה לפתוח פתח בין כל הקבוצות היהודיות ולהציל מודל נוסף, נכון. אני תכף אשאל אותך על הרפורמים והקונסרבטיבים, להציג מודל נוסף, והמודל הזה הוא יהיה המודל שלנו, אנחנו בני עקיבא. כלומר, צעירים, אני מניח תנועת נוער, צעירים וגם בוגריה, צעירים שיש להם זהות יהודית מובחנת, שהם קרובים לעולם המצוות או אפילו שומרים מצוות, אני בכוונה שחקתי פה בציר הזה, כן. ואני מניח שאתה מסכים איתי, דרך זה החיבור למדינת ישראל קיים באופן אוטומטי. נכון. הגדרתי נכון? נכון מאוד. תשמע, אני חזרתי לפני כחודש מכנס שעשינו בדרום אמריקה, כנס ראשון מסוגו של כל ארגוני הציונות הדתית שעוסקים בנושא יהדות התפוצות, המזרחי העולמי וכמובן בני עקיבא ותורה מציון וארגונים נוספים, אספנו את כולם ביחד וכינסנו ראשי קהילות מכל אמריקה הלטינית בארגנטינה, בבואנוס איירס, לסמינר ושבתון. תשמע, ההתרגשות שהייתה שם על עצם ההקמה מחדש של תנועה ציונית דתית בדרום אמריקה. פתאום שאומרים, וואו, נכון, זה אנחנו. כשהם מסתכלים עם ימינה ושמאלה, הם אומרים, רגע, הבית הכנסת החרדי הזה, זה לא אני. והבית הכנסת הליברלי הזה, זה לא אני. אז מה אני? אנשים לא יודעים להגיד, רגע, מה הם?
ופתאום אנו, רגע, מצוין. יש משהו אחר. אז אתם פעילים בתחום של חידוש וחיזוק זהותם של יהודים והזדהותם כבעלי זהות יהודית. זה נכון, הדבר החשוב ביותר. בדיוק. יפה מאוד. אני אבל רוצה להבין משהו. אחד, האם אתם מבטלים לגמרי את פועלם, ורבים יגידו, כן, מבוטל, של הרפורמים והקונסרבטיבים בתחום הזה, ואני אציג לך עוד קבוצה שאני מודה על קרבתי אליה, זה הקבוצה של חב"ד, שהם פעילים דרמטית מאוד בתחום שמירת זהות יהודית, וגם מקבלים אנשים וגם עסוקים בחינוכם ללא עולם המצוות. איפה אתם עומדים מול זה? אני חושב שהסוגיה של הזרמים הליברליים, הרפורמים, הקונסרבטיביים, היא סוגיה דרמטית בעיניים אמריקאיות. והעולם גדול יותר מאשר רק נדבר על העולם האמריקאי, בינתיים הוא העולם היהודי הגדול ביותר. זה נכון, זה נכון. אז, אבל ישנו עוד עולם יהודי רחב וגדול בנוסף. אתה צודק לגמרי, אבל בוא נתייחס לאמריקאים. אגב, אתה רוצה לדבר גם על האמריקאים. בסופו של דבר, לפי מחקר פיו, כן, כמה יהודים היום, זאת אומרת, איפה נמצאים היום היהודים, גם בצפון אמריקה, אז בערך 10% אורתודוקסים, 35% רפורמים, 25% קונסרבטיבים, כל השאר, מה שנקרא unaffiliated, לא משוייכים. איפה הבעיה שלנו? אם אנחנו כל היום רק נדון בשאלה של בין הרפורמים והאורתודוקסים, לא, אבל אני רוצה אנחנו... לבדוק. כן. האם, שמע, יש נושא משותף אחד, מכנה משותף אחד, מצא משותף אחד בינך לבין חב"ד, חבריי בחב"ד, לבין החבר'ה הקונסרבטיביים והרפורמיים. רצונם בשימור האומה היהודית. זו לא מטרה משותפת שאפשר גם לשתף אולי פעולה איתה? א', אני הייתי שמח אם כולם ישבו סביב שולחן אחד ויגידו שזאת מטרתם. ניסית? אני לא יודע, ניסית? אני לא יודע אם זאת מטרתם. אני לא חושב, אני לא ניסיתי, כי אני לא מזהה בזה את האתגר שאיתו אנחנו מתמודדים. אני חושב שאנחנו צריכים להציע זהות יהודית שמחוברת גם למדינת ישראל. אגב, אנחנו גם רואים את זה לפי המחקרים. ככל שהקשר, כמו שאתה תיארת בעצמך, אם מדינת ישראל הולך ופוחת, גם הקשר עם הזהות היהודית הולך ופחת. נכון, זה ברור. יש פה מתאם. השתמשת במילה ציונים. אנחנו קמנו תנועת נוער ציונית ב... מה לציונות ולזה? אם היית אומר לי תנועת נוער לשימור העם היהודי, כולי איתך, אני בכלל מוכן להיות המשרת של התנועה הזו. אני רציני מה שאני אומר. אבל אם אתה אומר לי תנועת ציונית, לא שאני כן או לא ציוני, זה לא משנה. לגבי היום בכלל, 70 שנה אחרי שהוקמה המדינה, 75, לגבי יהודים בחוץ לארץ, המילה ציונות, מה היא עושה כאן, תגיד לי? אני מאמין בכל ליבי שהמילה ציונות דווקא יכולת הבשורה שיהודים מחכים לה. מה זה ציונות? ליהודי שחי בחוץ לארץ, הפירוש מאוד פשוט. הקשר והמחויבות שלו לדבר הזה שנקרא עתידה של מדינת ישראל. וואלה. זה חידוש, בשבילי על כל פנים. אתה אומר שלמילה ציונות יש משמעות בחוץ לארץ שאני לא רואה אותה, תחו עיניי, כי אני לא שם. וציונות משמע אחריות למדינה, מעורבות במדינה, זה ציונות? נכון. אני מקבל את זה. נכון. טוב בעיניי הדבר. אני חושב שבאמת היום איפשהו בעיניים שלנו הישראליות, אנחנו קצת כבר אדישים, אנחנו לוקחים אפילו במידה מסוימת כמובן מאליו את המציאות היום. טוב, אני רוצה לבוא איתך לכמה זוטות אחרות שקשורות בבני עקיבא. אחד, אני זוכר היטב את הביקור של סמוטריץ' באנגליה, בני עקיבא דומני צעקו לו, אוף מכאן, לך לנו, תסתלג. אתה יכול להגיד לי, מה אתם, מה אתם? אתם נגד סמוטריץ'ים, נגד שרים בממשלה? חס וחלילה, אבל חס זה וחלילה. שהיה. הסיפור שהיה שם, הסיפור שיצא מפרופורציה, בצלאל סמוטריץ' התקשר ואמר שהוא מגיע לאנגליה, הוא רוצה להביא לשליחים שנמצאים שם חבילות מההורים שלהם, להפתיע אותם, לשמח אותם. אנחנו חיברנו אותו עם ההורים של השליחים, הוא הגיע לשם, נפגש איתם, נוצרה שם, ברוך השם, יש גם באנגליה, יש מאבקים פוליטיים ומנסים להלביש את זה על גבי תנועת בני עקיבא. אנחנו לא שחקן במגרש הפוליטי, אין לנו, אנחנו לא נכנסים לזה בכלל, המשימה שלנו היא אחת, והיא חיזוק זהותם היהודית והציונית של היהודים שחיים בחוץ לארץ. זאת המשימה שלנו, לייצר את דור ההנהגה העתידית של הקהילות, ובזה אנחנו עסוקים. שמה? כילד חרדי בעיר הקודש תיבנה ותיכונן, במהרה בימינו בני ברק. אמן. אמן ואמן. והיו לי חברים רבים בבני עקיבא, אני יכול גם למכור בשמות, יש עוד כאלה שאני זוכרם. בני משפחת אייזנברג, פרנקנטל וכולי. אני הסתכלתי בכם תמיד, גם בפליאה, ויכול להיות שגם בקנאה מסוימת, בנים ובנות רוקדים יחדיו, הם דתיים. זה נעלם לגמרי. הזן הזה של יהודים דתיים נעלמו, תגיד לי. תשמע, ישבתי לפני שבועיים במחנה של בני עקיבא באיטליה.
מחנה, כן, כל חניכים מכל רחבי אירופה שהגיעו לאיטליה, יחד עם המזכ"ל החדש של בני עקיבא ישראל, יגאל קליין. הוא דיבר איתי על האתגר שלו, איך הוא מכיל בתנועה אחת סניפים שהם מה שנקרא חרדליים, עם סניפים שהם מה שאנחנו קוראים היום לייטים. יש סניפים כאלה? זה בישראל. אמרתי, אתה יודע מה האתגר אצלנו? אנחנו צריכים להכיל בתנועה אחת ברחבי העולם סניפים שהם מצד אחד מאוד מאוד דתיים, מאוד מאוד שמרניים, עם סניפים שבהם חלק, אולי אחד מן ההורים לא בהכרח יהודי, עם סניפים שהמאבק שלנו שם הוא מנהל התבוללות. אתה מרגש אותי, תשמע. אוהד, אתה מרגש אותי. אתה רוצה להגיד לי שאתם מקבלים היום גם ילדים, נוער, שרק צד אחד יהודי? אז א', בהחלט ואם האבא הוא היהודי, אתם גם תקבלו אותם? אז בהחלט יש סניפים שזאת הסיטואציה. זה האתגר שאיתו אנחנו מתמודדים, וזה אתגר מורכב. זה אתגר מורכב. אוהד, זה מרגש אותי מאוד מאוד, שתדע. טוב, שאלה אחרונה אליך. שמעתי, הלשינו עליכם שאתם עשיתם, עושים משהו חדש בעולם, מקימים גרעינים של קהילות, לא, אני לא יודע מה זה, תספר לי מה אתם עושים. אז אני יכול לספר לך, דוגמה אחת מרגשת במיוחד רגשנינה. בדרום אמריקה. בדרום אמריקה, בארגנטינה, קהילה של 250 אלף יהודים, הקהילה הציונית דתית הצליחה מאוד, היא כל כך הצליחה עד כדי כך שהיא גדעה את הענף שלה והיא ישבה, ונעלמה, בית הספר הציוני דתי שם נסגר, הקהילה נעלמה לחלוטין. עלו, הרבה אנשים עלו לארץ, ופשוט הקהילה נסגרה. אבל בכל זאת נשארו שם כמה עשרות אלפי יהודים, הם שם, אלא שאנחנו לא הצענו להם שום דבר. בכמה שנים האחרונות הקמנו שם, שלחנו שם שליחים שהקימו קהילה ציונית דתית חדשה מאפס, עם עשרות חבר'ה שמגיעים בכל שבת ובאמצע שבוע, חיים קהילתיים עשירים. אז אתם מקימים קהילות יהודיות שאמורות להיות הגרעין סביבו, התקבצו קהילה ואנשים ויחזרו ויהיו מחוברים לתוך המערכת. ומחוברים פתאום, אתה רואה אותם עם העיניים נוצצות, מדברים על מדינת ישראל. אחרון חביב, הולשנת על ידי אחד מעמיתיך, שאתה היית איש הייטק, שעזבת הייטק לטובת פעילות ציבורית בעקיבא, אני יודע מה. אז אני הייתי לא תקופה ארוכה, שנתיים בחיי עסקתי, עבדתי בעולם ההייטק, הרגשתי שזה לא ממלא אותי, שזה לא מספק אותי, שאני חייב לעשות משהו שהוא משמעותי עבורי, עבור עם ישראל, וכך הגעתי לעולמות שבהם אני עוסק היום, והכי שמח על כך בעולם. אוהד טל, אני מודה לך שבאת אלינו לאולפן, תודה רבה לך. תודה לכם, בשמחה. גבירותיי ורבותיי, גם שלום לכם וגם אתם יכולים לצפות בנו גם ביוטיוב, ערוץ טוב, וגם באתר שלנו, ערוץ טוב. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות.